בגלל שהיא מגנה עליך, לכן אתה ממשיך לסבול, כי יש לך כל פעם נייחה, כי הלב כל פעם נח, מחדש. עכשיו, אם הציפורים היו בתוך המדינה עצמה, אז אנשים היו בורחים במדינה, היו מוציא פתרון, היו הורגים את הציפור, היו עושים משהו בנדון. אבל בגלל שזה נמצא רחוק, רחוק, וגם אי אפשר להתקרב לשם כי יש סאונד מאוד חזק, אז אומרים, טוב, בסדר, בלילה, אנחנו לא ישנים בשקט. בסדר, מה לעשות? חיים זה איך שורה. וחוץ מזה, גם הציפור הייתה בתוך העיר, יכול להיות שהייתה צועקת כל כך חזק, שהם היו מתים מזה, או נחרשים מזה. וזה גם כן טוב, כי אם אתה נחרש, גם כן, אין בזה בעיה. הקבצן החרש היה לו חיים טובים, היה לו חיים הכי טובים. תכף אני אסביר את הנמשל של הדבר. הכוונה היא שכל הסבל שיש בעולם הוא ביטוי, תתרצו טוב טוב, הוא ביטוי בלבד וצמצום בלבד של שורש הסבל. שורש הסבל נובע מכך שהאדם חווה את הקונפליקט הגדול ביותר, שהוא נקרא לגזרים, הכי מאבד את הכל. הוא לא מסוגל לאחז בשום דבר, אתה לא מסוגל לאחז בשום דבר, אתה מרגיש הכי רע, אתה מאבד כל אחיזה. עכשיו, איך אתה מאבד כל אחיזה? מתי אתה מאבד כל אחיזה? כאשר אתה הולך ושומע את הקול של הציפורים. מה זאת אומרת שומע את הקול של הציפורים? הכוונה, חוקר את ההפכים עד סופם. נכנס לתוך החלל הפנוי, נכנס לתוכו, הולך לשחות בתוכו עם הקרישים, עם האריות, עם הנמרים, עם התותחים שיורים עליך, בסיפור במלך הענב. אתה רוצה לראות את המלך הענב, אתה צריך לעבור דרך תותחים שיירו עליך ודרכו לעבור. אין מה לעשות, אתה רוצה לראות את המלך, אתה חייב לעבור דרך התותחים. מה לעשות? זה מה יש, אין טריק אחר. אולי יש טריק אחר, כן? שאלה מה הטריק? תכף אני אביא פה את הטריק של את הטריק של הקבצן עם הצוואר העקום, אבל אתה חייב להיות מוכן. כי אם אתה לא באמת מוכן, לא מגיע לך. אתה רוצה להיות אמיתי, באמת לראות את המלך, באמת לראות את האמת, אתה צריך להיות מוכן אפילו לסבול בשביל זה. כי הלוזרים האלה, חבורת אנשי המוזיקה האלה, דיינו כל חכמי העולם הם לוזרים, למה? כמו משה, אלוהים אמר לו, תקשיב, לא יהיה אני עד בחי. מה עשה משה? אמר, טוב, אי אפשר, אי אפשר. כי הוא לוזר. מה הם עשו? אם הם היו רציניים, אם הם היו, מה זה מוזיקאי אמיתי? מוזיקאי אמיתי זה אדם שמוכן למות למען המוזיקה. הוא אומר, אני כל כך אוהב את המוזיקה, שאני מוכן לסבול בשביל ללמוד עוד מוזיקה. זה מוזיקאי אמיתי. עכשיו, אם היו, כי אם אתה לא מוכן, אם אתה לא מוכן לסבול בשביל המוזיקה שלך, אז אתה לא באמת אוהב את המוזיקה. עכשיו, הם, בדאווין שלהם, הם היו מדינה של מוזיקאים, אוהבים מוזיקה, מוזיקה, כפי שהסברנו קודם. אוהבים חוכמה, אוהבים אמת, מורים רוחניים, אמת, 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 כן, מאוד בעד אמת, כן, מאוד. אבל ברגע שהוא אומר להם, תקשיבו, אם אתם רוצים לגלות את הציפורים האלה, להבין מה קורה שם, אתם תסבלו. מה אמרו לו? אמרו, טוב, אי אפשר, אי אפשר. לא, לא, לא אמרו לו, תיקח אותנו לשם למרות שאני אסבול, כי בהתחלה אמרו לו, תיקח אותנו לשם, אנחנו רוצים. אחר כך, אמר להם, לא, אבל לשם ממש, אני יכול לקרב אתכם לעיר, אני לא יכול לקחת אתכם לציפורים עצמם. זאת אומרת, אני לא יכול לגלות לכם את השאלות עצמם, את השורש של השאלה. כי השורש של השאלה, אתם תסבלו ממנו. עכשיו, החבורת לוזרים הזאת, למה הם לוזרים? זו שאלה מעניינת. מה השורש של הלוזריות שלהם? בכל מקרה, חבורת הלוזרים, אמרו, טוב, אם אנחנו נסבול, אז בואו נשאר כאן, לא, אין לנו, לא רוצים להתקרב לשם. שזה העניין שהם לא היו מוכנים למסירות נפש. לא מוכנים למסירות נפש, גם הלב. אם הוא היה מוכן ללכת אל המעיין במסירות נפש, היה הולך ומת בדרך, אז מה, אין פתרון אחר, תעשה מקפצה, לא יודע, תחשוב. גם הציפורים, אם הם היו ממשיכות לחפש, היו בסוף מוצאות, מה עדיף להתקע ולהילל? מה זה נראה לך שאני אתקע ומיילל? סתם, אתה עומד ומיילל, תמשיך לחפש, תיילל בדרך, אבל תמשיך, תצעד ותיילל, תיילל תוך כדי הליכה, תיילל תוך כדי חיפוש, מה אתה מיילל ולחפש? בכל מקרה, אז עכשיו הם בעצם היו לוזרים, אמרו, טוב, אם אנחנו ניילל, אז אין צורך. עכשיו, מה המהות של הדבר?
העניין הוא שכל הסבל שבעולם יש לו שורש, שהוא הצעקה של הציפורים. עכשיו, הצעקה של הציפורים פירושו, הצעקה של הציפורים פירושו, הבנת שאלת כל השאלות. יש שאלה אחת שהיא השורש של כל השאלות, ואני אסביר את הרעיון של השאלה. הרעיון של השאלה הוא שאתה יכול בצורה הגיונית לגמרי, כל דבר בעניין, להוכיח שני דברים הפוכים מצד עצמם בזמן אחד ובמקום אחד. משהו שהשכל לא מסוגל להכיל אותו, לא אפשרי, לא יכול להיות. זאת אומרת, מצד אחד אתה מבין שהדבר ככה, מצד שני אתה מבין באין סוף אחוזים, ואני חדדים מטלה, מצד אחד אין סוף אחוזים, אתה מבין שזה ככה, מצד שני אתה מבין באין סוף אחוזים שהדבר הוא הפוך בכלל. ואתה, שאתה מגיע לשכל כזה, אתה חוטף את הכרוש הכי גדול של החיים שלך, אתה מאבד את כל בסיס הלוגיקה שלך, את כל הזהות העצמית, את נכנס לחרדה הכי גדולה, לספק הכי גדול, לאיבוד שליטה הכי גדול. מה שאנשים מפחדים לאבד שליטה, להשתגע, השורש הזה נמצא שם. זה שורש הצעקה של הציפורים. מי שיחקור, מי שלא לוזר ורוצה להגיע לארץ ישראל ורוצה לאחד את הציפורים ורוצה שהלב יפגוש את המעיין ורוצה להגיע לעץ שנמצא מעל המקום בסיפור הבא אחר כך ורוצה לרפא את בת המלך וכו' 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 וכו'. מה רבי נחמן אמר? בסיפור על הבנת בת המלך, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. אתה רוצה להוציא את בת המלך, הדבר אפשרי, אבל בשביל זה אתה צריך שכל, אין טריק אחר. למרות שהברסלבים זורקים את השכל לפח, אבל אין מה לעשות. רבי נחמן אומר, אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה צריך לשום שכל כדי להוציאה. אתה צריך, רק השכל יכול לעזור לך להוציא את בת המלך. עכשיו, מי שיחקור את הדבר בשורשו, נגיד ייקח שני הפכים, שתי תופעות בעולם, נגיד סיבה ואין סיבה, בחירה חופשית והיעדר בחירה חופשית, טוב ורע, רצון והיעדר רצון, אני ולא אני, שתי ישויות, זמן ומקום, לפני ואחרי. כך שני דברים שהם בעצם סותרים את עצמם מצד עצמם. נגיד לפני ואחרי, המהות של זה שונה, כי לפני זה ההפך של אחרי, אחרי זה ההפך של לפני. נגיד המספר הכי גדול והמספר הכי קטן הם שני הפכים, כי המהות של הכי גדול זה ההפך של הכי קטן, כן? עכשיו, מי שיחקור את המהות של הקצוות, בסופו של דבר יגלה את השכל הכי גדול בעולמו, יגלה, הוא יגיע לצעקה של הציפורים. כי בשורשם הציפורים האלה בכלל זוג, הם נשואים בכלל ישות אחת, בשורשם שני הפכים הם אחד. אבל אחד הם הלך לאיבוד, זאת אומרת עכשיו הם הלכו לאיבוד. מה זאת אומרת הלכו לאיבוד? אבל הם נפרדו אחד מהשני, ואתה חווה את זה כנפרדות. אתה אומר, רגע, לפני ואחרי, ימינה ושמאלה, אני ולא אני, סיבה ואין סיבה, יש ואין, רוצה ולא רוצה, וכו' טוב ורע וכו' וכו'. ומי שיחקור את זה יגיע בעצם לצעקה של הציפורים. מה זאת אומרת הצעקה של הציפורים? הוא יבין את שורש כל הרע שבעולם. כל הרע שבעולם, השורש שלו הוא מכך שהאדם בתוכו יש צעקה פנימית. הצעקה הפנימית פירושו הצעקה של השכל, שהאדם אומר, אני לא מבין מה קורה כאן, יש סיבה או אין סיבה, מה האמת, יש עולם או אין עולם, יש זמן או אין זמן, יש מקום או אין מקום, יש אני או אין אני, מה האמת? שזה, שמי שחקור את זה בשורשו, הוא ישמע את צעקת הציפורים, הוא יסבול, אבל הוא ישמע את צעקת הציפורים, הוא לפחות יגלה מה מהות הצעקה, ואולי ימצא לה פתרון. אבל כרגע מה שקורה זה שאנשים שומעים רק את ההשתקפות של הדבר. זאת אומרת, אנשים לא שומעים כרגע את הצעקה עצמה, הם שומעים רק את הביטוי של הצעקה. זאת אומרת שכל הילדות שיש בעולם, כל הרע שיש בעולם, הוא רק ביטוי של שורש הרע. ושורש הרע הוא ההפרדה של ההפכים. זאת אומרת, כשאדם מתעמק בצעקת הציפורים, כשאדם מתעמק בהפרדת ההפכים, אז הוא הכי סובל. אבל ביום יום שאדם לא מתעמק בזה, הוא סובל בגלל שהוא שומע את הצעקה הזו. ולכן זה הרעיון. זאת אומרת, שבעצם אותו קבצן עם הצוואר העקום, בא לאותם פסיכולוגים, חוכמולוגים, רבנים, מיסטיקנים, מי שלא תרצו תכניסו לפנימה,
ואומר להם, אתם יודעים למה כל כך רע בעולם? למה כולם מייללים? כי הזוג אחד של ציפורים, יש שורש אחד לכל הצרות כאן, שני כוחות מסוימים, שם אחד, והם נפרדו אחד מהשני, שני הכוחות האלה, ועכשיו הם צועקים, כי הם רוצים למצוא אחד את השני. זאת אומרת, שני ההפכים שרוצים להתאחד, הצעקה, הכאב שלהם, שהם נפרדים, זה השורש של כל הצעקות שיש בעולם, של כל הסבל שיש בעולם. זה השורש של כל הסבל, והם לא האמינו לו. אמרו לו, לא מאמינים לך. אמרו לו, תוליך אותנו לשם, כן, אז תגלה לנו מה אותו שורש הזה שממנו נובעות כל השאלות. אמר, אני יכול להוליך אתכם לשם, אין לי בעיה, אני יכול לקחת אתכם לשם, טיק טק, אני מביא אתכם לשם, אלא מה? אבל אתם לא יכולים לבוא לשם, מה זה אתם לא יכולים? אין לא יכול, יש לא רוצה. כי מה הוא אמר להם? אתם לא יכולים לבוא לשם, למה? כי תסבלו. אם היו רוצים לבוא, מה היו אומרים לו? אנחנו מוכנים לסבול, תביא אותנו לשם, ואז מה היה עושה? אמר, אין בעיה, אתה באמת מוכן לסבול, אני אביא אותך לשם, נראה אותך איך אתה עומד בלחץ. אם תעמוד בלחץ, אני אביא אותך עד לשם, ואני גם אגלה לך איך לפתור את בעת הציפורים. כי הקבצן עם הצוואר העקום, הוא הרי ברור שהוא יודע את הצעקה, והוא אין לו שום בעיה, הוא אצלו הכל טוב. הוא בכלל חבש, הוא בכלל לא שומע את הצעקה, למה הוא לא שומע את הצעקה? הוא בשכל הגדול יותר, שנמצא בשורש, כי השאלה מתהפכת לך בכלל לתשובה. הצעקה היא בכלל המוזיקה הכי גדולה בעולם. הצעקה של הציפורים היא בכלל המוזיקה הכי יפה בעולם. אם אנשים היו שומעים את מוזיקת הציפורים הזאת, היו, אם היו מבינים אותה, היו נהנים, נהנים, נהנים. כמו עם איש היער, אם היית שומע את המוזיקה בצורה נכונה, את היללה, היללה הייתה הופכת לך למנגינה מאוד נעימה. בכל מקרה, מה אמר להם? אתם לא יכולים לבוא לשם. אי אפשר, לא ירני אדם בחי. למה? כי כשתתערבו לא תוכלו לסבול. לא תוכלו לסבול את היללה, והם היו לוזרים, כי הם היו רציניים, הוא אומר, מה, תיקח אותנו, ואנחנו נסבול, מוכנים לסבול, כי אנחנו מאוד אוהבים מוזיקה. וזה בעצם רבי נחמן מרמז על כל החכמים הרוחניים שהם לא באמת מחפשים את האמת. כי אם הם מחפשים את האמת, הם מוכנים לסבול למענה. מה זה נקרא לסבול למענה? זה לא מה שנדמה שאנשים סובלים למען האמת, זה לסבול למען השקר שלהם. כל אחד ממציא לו איזה אמת, משקר את עצמו וסובל למען השקר שלו. הרעיון הוא שאף אחד לא באמת הולך עם האמת עד הסוף המוחלט הקיצוני ביותר. כולם תמיד יש להם איזה לימט מסוים, אומר, עזוב, זה יותר מעל השכל, זה לא בעולם הזה, זה אי אפשר. מה זאת אומרת זה אי אפשר? מה זה אי אפשר? עד הסוף, אם אתה כל כך אוהב את האמת, אתה כל כך רוצה, מחפש מה האמת פה, איך אתה אומר שזה דבר כזה אי אפשר? איך אתה ממשיך לחיות עם הבנה שיש דבר שאי אפשר להבין אותו? מה זאת אומרת? אם אתה כל כך אוהב הבנה, אם אתה כל כך רוצה להבין את האמת, רוצה להבין את המציאות, איך אתה בכלל מסוגל להירדם בלילה כשיש משהו שאתה לא מבין אותו? איך? איך אתה מסוגל לישון בכלל? כי אותה מדינה, לא, בגלל, ולמרות שמצד האמת אתה באמת לא יכול לישון, אתה גם לא יכול להיות ער, כי אתה כל היום מיילל, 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 אתה רק לא קולט מה קורה כאן. ובעצם רבי נחמן, ובעצם זה העניין. זאת אומרת, הוא מגלה להם, תבינו, יש פה שתי סיפורים, שזה בעצם שורש אחד לכל הבעיות, שזה שני כוחות שנפרדו אחד מהשני. והוא אומר, אתם יכולים רק לשמוע את האפקט של הסאונד שלהם, אבל את היללה עצמה אתם לא יכולים בשורך לשמוע. את השאלה, את שורש השאלה אתם לא יכולים. למה אתם לא יכולים? הוא לא אמר להם שאתם מוגבלים. נגיד כמו הדתיים אומרים, אתה מוגבל, השכל שלך מוגבל. אי אפשר בשכל מוגבל להבין את מה שמעל השכל, שזה שקר, כן? אם השכל שלך מוגבל, איך אתה באמצעותו מוכיח שאי אפשר להבין? אולי אפשר להבין, ובגלל שהוא מוגבל, אתה לא יודע שאתה יכול להבין. עוד פעם, אם אתה אומר שהשכל שלך מוגבל, אז הוא גם מוגבל בלדבר בשם אלוהים. הוא גם מוגבל לומר שאי אפשר בשכל מוגבל להבין דברים לא מוגבלים. מי אמר? אם אתה מוגבל, אתה אל תזרוק סיסמאות, אם הוא מוגבל, תשתוק. אבל הם משקחים, הוא מוגבל, אתה לא יכול, אתה לא יכול. פה הוא אמר להם, הוא לא אמר להם, אתם לא יכולים כי השכל שלכם מוגבל. הוא אמר להם, אתם לא יכולים כי אתם תסבלו. אבל תסבלו זה עניין של רצון. אם תרצו, אתם יכולים. אם תרצו, אין זו אגדה. כמו בסיפור על הבן מלך, הבן שפחה שהתחלפו בסוף, שהיה את המקום, את אותו פרדס, שכל מי שנכנס אליו היו מרביצים לו. ולמה אנשים לא הצליחו להיכנס? כי לא רצו שיכניסו להם מכות. אבל מי שלא פחד, נכנס, והצליח בסוף להסתדר. הלך, עמד ליד המלך, והסתדר. זה הרעיון של העניין.
מרד שמי ש...